בביתן של סוני מציגה בין שאר הדברים גם מצלמת 4K, מצלמת אקסטרים כפי שאתם רואים כאן, ומה שנראה יפה בתצוגה זה פשוט מאוד הם עשו הדמיה של כידון של אופניים שנוסע ורועד, ואם תשימו לב המצלמה הימנית מופעלה המייצב האופטי, המצלמה, סליחה, המצלמה השמאלית מופעל המייצב, המצלמה הימנית לא מופעל. אז אתם רואים כיצד התמונה רוקדת לצד אחד לצד שני לא רוקדת, כמה שמייצב אופטי מאוד חשוב בדברים האלה. אחד מהפיצ'רים שאתם קונים מצלמות שנראה לי שחשוב שיהיה לכם, מייצב אופטי. כאן החברה מתגאה שהם קוראים לזה Balance Optical Steady Shot. זה טכנולוגיה של סוני שמעשה עושה את אותה עבודה ומאפשרת לצלם תמונה ללא רעידות.